על אף שצה"ל נלחם נגד ארגוני טרור ונגד החמאס, אנחנו, צה"ל, מדינת ישראל, ממשיכים להכניס סחורה הומניטרית לאוכלוסייה הפלסטינית. כל סחורה שחשובה למרקם חיים, כמו מוצרי מזון, כמו תרופות, ציוד רפואי, חמצן רפואי שנכנס לבתי חולים, וכל סחורה בסיסית למרקם חיים בסיסי. חלק מהסחורות מפוקח על ידי גורמי הביטחון שלנו על מנת לוודא שאותה סחורה לא משמשת את ארגוני הטרור, ובגלל האירוע שהיה פה, המעבר נסגר לפרק זמן מסוים עד שהעסק נרגע מבחינת הפעלת האש. הצוות הפלסטיני שהפעיל את המעבר, שמרנו עליו כמובן מאש, ודינו שנמצא בתוך מחסה, בתוך מיגון, על מנת שלא ייפגע, כי יש לנו אינטרס שהאנשים האלה ימשיכו לעבוד במעבר ולהכניס את הסחורה לתושבים הפלסטינים לתוך רצועת עזה. המאמץ האזרחי עובד במקביל למאמץ המבצעי, גם בתחום הכנסת הסחורות, וגם פועלים להכניס תוך כדי הלחימה אמבולנסים פלסטינים על מנת לפנות אותם פצועים לבתי חולים הפלסטינים. מעבר כרם שלום, שהוא נחשב למעבר הסחורות הבלעדי להכנסת סחורה לרצועת עזה, המשיך להיות פעיל ופתוח במבצע צוק איתן.